נצרף אלינו טלי חזן, ממלא מקום מנהל אגף ההסברה של הליכוד, שלום לך. צהריים טובים. אני חייב לומר רק על דוד צור, צריך לזכור עוד משהו. הוא מביא איתו מימון בחירות. זהו, שלא בטוח, אני חושב. זהו, שכבר לא, כי התאריך להתפלגות ממפלגה קיימת כבר עבר. ציפי לבני די משכה אותם עד לתאריך הזה, וכשזה עבר היא בישרה להם את הבשורה. טוב, בואו נדבר על הסקרים ועל כחלון בחבירות שונות שאנחנו בדקנו. יש איזו מילת מפתח במערכת הבחירות הזאת, מכפלת כוח. כולם רוצים שיהיה השלם גדול מסך מכפלת, כן. או, נכון, מונחים כאלה, ואנחנו בדקנו באמת שורה של אופציות לידיעתם של חברי הכנסת ושל המפלגות השונות. אולי נתחיל עם הליכוד. כן, נתחיל עם הליכוד. הנתונים לדעתי נמצאים אצלך, נוכל לראות אותם אולי עכשיו ומיד על המסך. מה קורה כשכחלון חובר ל... טוב, התחלנו עם לפיד והרצוג, אז עברנו לליכוד, אוקיי. כחלון עם הליכוד, אנחנו רואים 31 מנדטים, אם הם רצים בנפרד, לפי הסקר שפרסמנו כאן אתמול, 30 מנדטים. כלומר, יש רק תוספת של מנדט אחד. כחלון וליברמן, לעומת זאת, איך אמרת, השלם גדול מסך על הקו או קטן מזה, אז פה מתברר שהשלם קטן מסך על הקו, עדיף להם לרוץ בנפרד. נחזור רגע למה שראינו קודם לכן, שזה כחלון ולפיד, 21 מנדטים הם רצים יחד ברשימה משותפת, לעומת 20 עם כל אחד רץ בנפרד. וכחלון עם מרצוג וליבני, כאן הם גם כן מקטינים את הכוח של 29. אז זה הרק כללית על כל העניין הזה. בכל החיבורים שעשינו אין game changer. שום חיבור בינתיים לא משנה את המשחק. הוא אגב... משנה בדבר אחד. אוקיי. כי כל חבירה, וזה אני חושבת שבליכוד הבינו את זה ערב הבחירות הקודמות, יכולה כל חבירה ש... גם אם היא רק מצרפת, היא רק סכום שתי המפלגות, נותנת את המפתח להרכבת הממשלה למי שמציג את עצמו כראש הרשימה הגדולה ביותר. למרות שצריך לזכור, אורית, שזה לאו דווקא, זה לאו דווקא קורה, אם אתם זוכרים, בשנת 2009, ציפי לבני יצאה אחרי הבחירות ואמרה, ניצחתי, 28 נכון. יותר מ-27, אבל בסופו של דבר, 65 המליצו נתניהו, לעומת רק 28 ציפי לבני. נתניהו יכול לבנות על זה בקדנציה הזאת? נדמה לי שלא. את לא יכולה לדעת. השאלה איך תהיה חלוקת המנדטים. אנחנו ראינו עליו בבחירות הקודמות כשהוא הבין שמאוד יכול להיות שהמפלגה החדשה של יאיר לפיד ומפלגות אחרות יצליחו לעבוד גורם משמעותי, הוא מיהר וחבר לליברמן בלי דיון בכלל בתוך הליכוד. נדמה לי שרוב העם יודע מי המתאים ביותר. אתם רואים את זה גם בסקרי דעת קהל. מי המתאים ביותר לכהן כראש הממשלה זה נתניהו. אני מניח ש... בוא נדייק רגע את הנתונים וירון, את מדברת על המנדטים. לא, אני מדברת כרגע מי מתאים ביותר, אם יש תמיכה בבנימין נתניהו בשיעור של 35% סביב ה-30%. יש עדיין 65% שלא רוצים לראות אותו כראש ממשלה. מה שאת עושה הוא לא מדויק, כי אם רוצים למשל לראות את בנט, זה חלק מהגוש של נתניהו, גם בנט מצהיר על זה. עכשיו, 65% שלא רוצים לראות אותו, השאלה את מי הם רוצים. נכון לעכשיו, יש לו את הרוב, וצריך לומר את זה בבירור. אני חושב שגם אין מישהו אחר, נכון שאני לכאורה משוחד, אין גם מישהו אחר, הרבה מבינים זאת. השאלה, למה את... אין מישהו אחר? למה ההנחה הזאת שאין מישהו אחר? מה, נתניהו נולד ראש ממשלה? הרי בקדנציה הראשונה... הוא לא נולד ראש ממשלה. בקדנציה הראשונה שלו הוא אפילו לא עשה תפקיד שר לפני שהוא מונה לראש ממשלה, הוא היה סגן שר. הוא לא נולד ראש ממשלה, אבל את רואה מול מה אנחנו מתמודדים, את רואה איך הוא כיהן בשנים האחרונות, אני חושב שאין בלתו. אגב, אני רוצה לשאול אותך בעניין הזה, אומר פה אלי חזן, את רואה מול מה אנחנו מתמודדים. קו ההסברה של יש עתיד, ראיינתי היום את שי פירון, לפני דקות אחדות, ראיינתי אתמול את מאיר כהן, ושניהם אומרים כך, נתניהו התעסק באיראן, איראן, איראן, איראן. יש לזה ככה צליל מזלזל, למרות שזה אחד אולי האתגרים המשמעותיים של מדינת ישראל, אבל זה קו ההסברה שלהם. הוא התעסק בדברים אחרים ולא בענייני פנים פנים. שקשורים למדינת ישראל. אני אגיד פה דבר והיפוכו. מצד אחד, בעיניי לפחות, הטענה הזו היא קצת מוזרה. ישבתם שנתיים בתוך הממשלה של הזו, של לא יפה לכם. בוא נאמר את והדבר זה. השני, צריך לומר, הליכוד מסתיר את הדגל החברתי-כלכלי, כי אין לו יותר מדי במה להתהדר. בוא נשים את הדברים על השולחן. זה נכון, וגם את זה אמרנו אתמול באולפן, שיש יותר דוחות עוני מעוני. זה נכון שהקמפיין שמנסים... לא, לא בטוח שיש דוחות יותר. לא, את יודעת, כמובן שאני מדבר, כמובן שאנחנו מדברים בהגזמה, אבל כן יש איזשהו, אנחנו כן מרגישים שיש הבלטה. נורית, אבל אי אפשר לנתק את זה ממערכת הבחירות, כמו שאי אפשר לנתק את האמירה של נתניהו על העלאת שכר המינימום ממערכת הבחירות, וצריך להיות הוגנים בעניין הזה. השורה התחתונה של נתניהו ולליכוד יש בעיה, כי אם הקמפיין יהיה חברתי-כלכלי, אין להם מה להציג. ירון אברהם ואלי חזן. אני חושב שאתה טועה, ואנחנו נציג את זה, יש לנו הרבה ממה להתגאות. עוד נוסיף ונדבר. תודה רבה לך.